שלום, שמי ברק עינן. בסרטון זה אציג בפניכם את פרויקט הגמר שלי בקורס פיתוח אלגוריתמי בג'אווה. במסגרת הקורס התבקשנו לממש בעיית חיפוש ולפתור אותה באמצעות אלגוריתמי חיפוש שונים. הרעיון הוא להכין תשתית מתאימה ולתכנן את עיצוב הקוד כראוי, באופן שמפריד בין הבעיה לבין האלגוריתם אותה הוא פותר, על מנת לאפשר לפתור כל בעיית חיפוש על ידי כל אלגוריתם חיפוש. בעיית חיפוש מוגדרת על ידי נקודת התחלה, נקודת סיום, ואוסף כל המצבים האפשריים אליהם ניתן להגיע מנקודה נתונה מסוימת. בעיית החיפוש בה עסקנו בקורס זה אינה מבוך תלת-מימדי. יצירת המבוך התבצעה בשני אופנים שונים, הן על ידי אלגוריתם פשוט, simple, והן על ידי אלגוריתם מורכב יותר, growing tree. כעת ארחיב מעט על אלגוריתמי החיפוש, BFS ו-DFS. BFS, בהינתן מצב התחלה ומצב סיום, האלגוריתם מחזיר את המסלול הקצר ביותר בין שני המצבים. האלגוריתם משתמש במבנה נתונים מסוג תור עדיפויות על מנת לקבוע מהו הצומת הבא או בו הוא יבקר. בכל פעם שהוא מבקר בצומת הוא מסמן אותו ככזה שנבדק, ואז בודק את כל הקשתות היוצאות ממנו. אם קשת מסוימת מובילה לצומת שטרם נבדק, צומת זה מתווסף לתור העדיפויות. כך, בכל שלב מטפל האלגוריתם ברמה מסוימת של צמתים, וממשיך בפיתוח עד שהוא מגיע למצב הסופי, כלומר לצומת המטרה. בשלב זה מחזיר האלגוריתם את הדרך אותה עבר, ממצב ההתחלה אל מצב הסיום. DFS, אלגוריתם סריקה לעומק. זהו אלגוריתם רקורסיבי, המקבל צומת ומתחיל בבדיקה האם צומת זו אינו צומת הסיום. במידה וכן, האלגוריתם מחזיר את הדרך שעבר, כלומר, את הפתרון אותו אנו מחפשים. במידה ולא, הוא מסמן את הצומת הזה כצומת שנבדק, ולאחר מכן בודק את כל הקשתות היוצאות ממנו, ובכך מגיע לשכניו של הצומת עליו הוא פועל ברגע זה. עבור כל שכן מתבצעת בדיקה האם כבר ביקרנו בו או לא. במידה ולא, נפעיל את האלגוריתם באופן רקורסיבי, כאשר הפעם הצומת אותו האלגוריתם מקבל הוא הצומת השכן. כך נמשיך עד שנגיע למצב הסיום ונחזיר את המסלול. נעבור להדגמת ריצה. נפעיל שני לקוחות. על מנת ליצור מבוך, כל לקוח צריך לבחור אחד מבין שני אלגוריתמי היצירה ולהגדיר שם וגדלים. הלקוח הראשון יוצר מבוך באופן ידני, כלומר מכניס את הנתונים simple ו-333. נראה כיצד הלקוח השני שולף את ההגדרות הללו מקובץ ה-XML השמור בצד הקליינט. כמובן שהלקוח הראשון הוא למעשה כל לקוח, יכול לדרוס את קובץ ההגדרות הזה ובכך לשמור הגדרות חדשות בכל רגע נתון. כפי שניתן לראות, אפשר להקטין ולהגדיל את החלון, ולוח המשחק משתנה בהתאם. כמו כן, ניתן לעשות זום אין וזום אאוט על ידי המקש קונטרול וגלגל את העכבר. הלקוח יכול לבחור לבקש פתרון ולקבלו באחת משתי הדרכים, או על ידי אנימציה שתוביל את דמות המשחק אשר לפתרון באופן אוטומטי, או על ידי קבלת עקבות המובילות עד לנקודת הסיום. פתרון המבוך מתבצע בצד השרת, ולכן הרי תחילה כי כאשר השרת אינו מחובר לא ניתן לקבל פתרון. כעת נפעיל את השרת ונבקש ממנו פתרונות. הלקוח הראשון יבקש עקבות והשני אנימציה. ניתן לראות בחלון השרת ששני לקוחות התחברו אליו וכי הוא סיים את הטיפול בהם. בנוסף, קיימת האפשרות לשמור את המבוך בקובץ TXT באופן דחוס ולאחר מכן לטעון אותו. סגירת הלקוחות שפתחנו תוביל ליציאה מסודרת, כלומר לא יישארו טרדים שרצים ברקע או ערוצי תקשורת פתוחים. כעת אתאר את ארכיטקטורת MVP בה השתמשתי הן בצד הלקוח והן בצד השרת. הארכיטקטורה זו מגדירה 3 שכבות. מודל, אחראית על ניהול המידע, הלוגיקה והאלגוריתמים. View, אחראית על התצוגה ועל קליטת הקלט מהמשתמש. ופרזנטר, אישות אקטיבית, שולחת פקודות ל-View ולמודל. שכבות המודל וה-View מוגדרות כניתנות לצפייה, ואילו הפרזנטר מוגדר כצופה שלהן. זהו למעשה מימוש של Observer Design Pattern.
השכבות הניתנות לצפייה לא מכירות אחת את השנייה, והקשר ביניהן מתבצע באופן עקיף על ידי הפרזנטר. בתור צופה, הפרזנטר מקבל נוטיפיקציה על שינויים שקורים אצל מי שהוא נרשם כצופה שלו, כלומר שכבות המודל וה-View, שבכל עדכון מפעילות את המתודה Notify Observer, כפי שניתן לראות למשל כאן. הפעלת המתודה הזו מובילה להפעלת המתודה Update אצל הפרזנטר, בה הוא בודק ממי הגיעה הנוטיפיקציה, מהמודל או מה-View, ובהתאם לכך הוא פועל. כלומר, מפעיל מתודות מסוימות באחת מהשכבות המוגדרות כניתנות לצפייה. כאמור, גם צד השרת עוצב על פי MVP, וגם לו, כמו לצד הלקוח, שני סוגי תצוגה, CLI וגוי. כמו כן, גם לתוכנית זו ישנה קובץ XML. דרכו ניתן להגדיר את הפורט של השרת, מספר הלקוחות המקסימלי בהם יוכל לטפל בו זמנית, ואופן התצוגה. הקלטת המילים Open the Server או לחיצה על הכפתור המתאים בתצוגת הגוי תוביל להפעלת השרת והאזנתו לפורט שהוגדר בקובץ ההגדרות. מרגע זה ועד שיסגר, יהיה מוכן השרת לקבל לקוחות חדשים שיתחברו אליו. בכל פעם שלקוח יפנה לשרת בבקשת פתרון למבוך, השרת יטפל בו בטרד נפרד, ומשימה זאת תיכנס לטרד פול שבצד השרת. באופן זה מצליח השרת לטפל במספר לקוחות במקביל מצד אחד, ולהימנע מחשיפה לתקיפת Denial of Service מצד שני. לפני שהשרת ניגש לפתור מבוך נתון, הוא בודק תחילה האם הפתרון המבוך כבר שמור אצלו בקובץ זיפ בקובץ, המשמש כקש של פתרונות. במידה וכן, השרת מחזיר את הפתרון השמור, ובמידה ולא, פותר את המבוך ושומר את הפתרון החדש בקובץ הזיפ. השרת בנוי באופן המאפשר את הרחבת הפונקציונליות שלו בעתיד, זאת על ידי הזרקת הבעיה בה השרת מטפל מבחוץ, על פי Strategy Pattern. כלומר, עבור כל פונקציונליות חדשה, עם מה השרת יצטרך להתמודד, יהיה עלינו רק להוסיף מחלקה אחת, שתהיה סוג של Client Handler, ותעסוק בפונקציונליות ובדרישות החדשות, מבלי לשנות את שאר הקוד שבצד השרת.